אני רבקה רביץ, אם ל-12 ילדים. נולדתי במרכז ירושלים, 2 קילומטרים בלבד ממשכן הכנסת, אבל רק בגיל 19 למדתי להכיר את הפרלמנט הישראלי. כיהנתי כראש הסגל של הנשיא העשירי של מדינת ישראל, ואני חרדית. וכולם כל הזמן שואלים אותי, איך? איך את עושה את זה? איך באמת? תחשבו כמה זוגות נעליים יש בבית של 12 ילדים. נעל שבת, נעל חול, קרוקס, מגף, סניקרס, שמשום מה אף פעם לא נמצאים במגירה הנכונה שלהם. כמה אספות הורים, כמה רישומים לגנים, למעונות יום. וכולם כל הזמן שואלים, איך את עושה את זה? אני לא חושבת שהשאלה הנכונה היא איך. אני חושבת שהשאלה הנכונה היא למה. למה אני עושה את זה? הלמה הוא שקובע. לפעמים שקשה. אני נמצאת במרחק אלפי קילומטרים מהילדים, מהמשפחה שלי, שבת לבד. אני שואלת את עצמי למה. למה? כי חשוב לי לנפץ דפוסי חשיבה מקובעים. כי חשוב לי להגיע לכמה שיותר אנשים. כי אני רוצה להעביר את המסר מתוך סיפור חיי האישי. והמסר הוא שאין גבול שאי אפשר לפרוץ. המסר הוא שכל אחת יכולה, לא משנה מאיזה רקע או מגזר היא הגיעה. והכי חשוב, שאפשר להצליח בלי לוותר על הערכים שלך.